שלוש, לעשות שלוש. אחד, שתיים, שלוש, ולשחרר. להוריד רצועה. ולהסתובב לכיוון הנשימת ראש. בסדר? ניקח רצועה קצרה, אותה רצועה עם יד שמאל. יד ימין או במותן או בברך. לפתוח עם יד שמאל ישרה ולסגור בקטנה, בסדר? אחד, ולזרוק. שתיים, בלנס. יותר יד, שלוש. לעשות שלוש. אחד, שתיים, שלוש. יופי. ורידו ידיים.